ספר חדש, טרור אל אקצה, מעלילה לדם, שכותב נדב שרגאי, עיתונאי גם בישראל היום, כותב פורה בענייני הר הבית. שלום נדב שרגאי. בוקר טוב, חודש טוב. ברכות על הספר. אנחנו ככה עוד בשאריות של יום ירושלים בשבוע שעבר, השנה באווירת קורונה. בוא נתחיל מה... ראשית ניתן קרדיט, הספר יוצא, נכון? בשיתוף פעולה עם... תעזור לי. כן, המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, והוצאת סלע מאיר. מרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, והוצאת סלע מאיר. הנה אמרנו. הספר מגיע מאיזו מוטיבציה? להפריך איזושהי עלילה? הספר קודם שלי שעסק בנושא דומה ב-2012, עסק בהפרחת העלילה. הפרחת עלילת אל-אקצה בסכנה, שתולה במדינת ישראל כוונה להרוס את מסגדי הר הבית. הספר הזה עוסק בתוצרים של אותה עלילה, בטרור שנולד כתוצאה ממנה, בעובדה שהעלילה הזו הפכה להיות מחוללת ישירה של טרור ופונדקאי טרור. הוא מתאר כיצד היא הייתה למעשה לדלק שמניע והניע רבים מהמפגעים, מה שמכונה או מה שכונה פיגועי הבודדים. פיגועים רבים הרבה יותר מששיערנו. אנחנו יודעים ש-93% מהפיגועים שהתרחשו בירושלים, למשל בין אוגוסט 2014 למאי 2016, וגם בפיגועים רבים נוספים אחריהם, אנחנו רואים את סיפור הר הבית ואל-אקצה נוכח חזק מאוד, אם כמניע יחיד או כאחד המניעים שהביאו את המפגע לצאת לפעולתו. אתה שואל מאיפה נולד הספר? אני חושב שברמה מאוד אישית הספר נולד מהחיבור שלי בין עיתונאי שכיסה המון המון פיגועים והלוויות ונסע לבתי חולים לדבר עם פצועים, לבין העיסוק רב השנים שלי בסיפור הר הבית. נקודת מפגש כזאת למשל התרחשה לפני למעלה מ-15 שנה בוודאי, בעקבות פיגוע בצומת פת, אוטובוס שהתפוצץ, ואני כמו אחדים מהעמיתה התבקשנו לגשת לבית החולים שערי צדק לשוחח עם פצועים שם. ניגשנו ומצאנו פצועים ושמענו גם על הרוגים, וחלק מהפצועים היו סטודנטים ערבים שלמדו בילין, סמינר למורים, דוד ילין. כן, סמינר למורים. אחדים מחבריהם, סטודנטים, גם הם שהתגוררו בשכירות בבית ספפה הסמוכה לצומת פת, הגיעו לבית החולים, ובתמימותנו, אולי גם בתמימותי, ביקשנו גם מהם, או ציפינו גם מהם לגנות את הפיגוע, ונתקלנו בסירוב מוחלט. בשלב מסוים לקח אותי הצידה אחד המסורבים והסביר לי שהם לא יכולים לגנות, מכיוון שזה היה למען, הפיגוע הזה היה למען אל-אקצה. לימים כשאני יושב לרשימת הפיגועים ובודק מה היה למען אל-אקצה, במרכאות או לא במרכאות, להציל את אל-אקצה, לגאול את ההר מטומאת היהודים שמחללים את מוסלמיותו וכדומה, ביטויים כאלה, אני מגלה גם את הפיגוע הזה, וזה סוגר איזשהו מעגל. אבל השורה התחתונה היא שמאות רבות של פיגועים וניסיונות פיגוע לאורך השנים האחרונות, מפגעים שיצאו לראות, לדרוס, לזכור יהודים, עשו זאת מכיוון שהם עשו להאמין, והאמינו, זה מה שהסתובב להם בראש כשהם יצאו לפגע, שמדינת ישראל פועלת כדי להרוס את מסגדי הר הבית. טכנית הם אמנם פעלו כבודדים. הבנתי בריאיון פעם עם אחמד טיבי שראיינתי אותו, ויהודים עלו להתפעל, לא נכנסו למסגד כמובן, והוא אמר הם מחללים את המסגד. כלומר, עצם זה שיהודי נכנס להר הבית, מבחינתם זה חילול אל-אקצה, גם אם הוא לא נכנס בכלל ולא מתקרב למסגד. כן, זה דברים שנשמעים לא פעם. אתה יכול לקרוא ולשמוע ביטוי מאוד רווח בדיווחים התקשורתיים הפלסטינים והמוסלמים בכלל, על עדרי המתנחלים שביקרו היום במסגד אל-אקצה, ומדובר בסך הכל במבקרים יהודים שבאים לבקר שם. תפילה כידוע נאסרת מאז 67, זה חלק מאותו סטטוס קוו שדיין עיצב בהר הבית, ביקורים כן ותפילה ליהודים לא. זו הראייה שלהם. יש איזה, כלומר, העובדות הרי לא, אתה יודע, בדברים כאלה, כשהאמוציות הדתיות פועלות, העובדות לא, אי אפשר לשכנע אותם שהם טועים, אבל מה כן אפשר? יש לך איזה מסקנה? תראה, אני חושב שקודם כל ברמת הידע. בספר שלי למשל יש נספח עשיר במקורות מוסלמיים קדומים ובעדויות היסטוריות יהודיות ונוצריות ובפרטים על ממצא ארכיאולוגי, שמזים את אחד היסודות המרכזיים שעליהם נשענים עלילת וטרור אל-אקצה.
זו הטענה של היהודים, אין שום זיקה היסטורית לירושלים ולהר הבית, שבית המקדש הוא אל מזעום, שמעולם הוא לא שכן בהר, והמוסלמים הרבים שמשוכנעים כבר שנים שאל-אקצא בסכנה, משוכנעים עכשיו בנוסף שהוא שוכן במקום שבו מעולם לא שכן בית המקדש היהודי, שאינו אלא זיוף והמצאה. למה זה כל כך חשוב לעניין טרור אל-אקצא? כי חלק מהלגיטימציה שהטרור שואב לעצמו מהעלילה נשען על הנרטיב החדש הזה. ומנקודת מבטו של הטרור, לגיטימי עוד יותר להעליל ולרצוח יהודים כדי להגן על אל-אקצא השבוי וכו', כאשר מדובר במקום שהזיקה של היהודים אליו שקרית ומזויפת, כן? כך על פי תפיסתם. והם לא רק מבקשים, או טרור אל-אקצא לא רק מבקש לכבוש את הר מידי היהודים, אלא גם לשחרר אותו תודעתית, להביא לכך שהסיפור ההיסטורי והדתי המוסלמי החדש שנכתב להר הבית בשנים הרבות האחרונות, שגם הסיפור הזה ינצח. והנספח לספר שעשיר במקורות שונים ורבים מזים את הכזבים הפופולריים הללו, ואני חושב שלהפיץ את הדברים הללו בקרב, גם בקרב קהל מערבי באירופה ובארצות הברית, שנתפס ונקרח לא פעם אחרי השקרים הללו, גם בקרב מוסלמים, זה דבר שיכול לשנות קצת את התמונה. אני אתן לך כמה דוגמאות רק כדי לסבר את האוזן. אני לא אמנה עכשיו את כל חכמי הדת המוסלמים שמזהים באופן מוחלט את הר הבית כמקום המקדש בניגוד למה שהמוסלמים אומרים היום, אבל אני אספר לך למשל עובדה מפתיעה, שקיים דמיון מובנה ולא מקרי כנראה בין האסלאם ליהדות שממנה הוא ינק ישירות מימי הבראשית שלו, והמקורות המשכנעים ביותר לקיומו של המקדש ולבחורתם של היהודים בהר המקורות אסלאמיים מהתקופה שבה נבנתה כיפת הסלע, שמלמדים על מעין חפיפה וחונכות שהיהודים עשו בהר עם המוסלמים כדי לסייע להם להכיר את המתחם ואת אבן השתייה. יתרה מזאת, אנחנו רואים, לומדים ממחקרים של בכירי חוקרי האסלאם בימינו, ש בימי הראשונים של כיפת הסלע התקיימו קווי דמיון רבים בין טקסי פולחן שנערכו על ידי המוסלמים בהר לבין אלו שנהגו במקדש. למשל, מחקר שמלמד על כך שהמוסלמים היו מושכים את אבן השתייה בקטורת הסמים על פי סימניה שמצוינים במקורות חז"ל. מחקר שמלמד על כך שבמתחם עצמו שרתו אז יהודים ונוצרים אגב, ולבושם דמה מאוד ללבוש של הכהנים כפי שהוא מתואר במקרא, כותנות בד, מצנפת, אבנתים וכו'. חלק מאותם משרתים בקודש גם נהגו לתאר את עצמם לפני הפולחן. אז ככל הנראה המוסלמים, אני מאוד מאוד מקצר ומפשט את הדברים, אבל השורה התחתונה שככל הנראה המוסלמים בראשית הדרך ראו את עצמם כמי שמקיימים את הפולחן של בית המקדש היהודי. כלומר, הם כדת החדשה העליונה, לעומת שתי הדתות הנחותות, נצרות ויהדות, יהדות ונצרות, הם למעשה באים למלא את מקום מה שהיה שם ולחדש אותו בדרכם הם. זה כמובן סותר לחלוטין, זה מפיל לחלוטין את ההכחשה המוחלטת של כל זיקה יהודית להר הבית, לירושלים, למקדש, חלק מהמרחקים אותו לתימן ולשכם בהר הבית, לשיטתם היום הוא כלל לא היה קיים. אוקיי, אנחנו נקרא, נעיין, טרור אל-אקצא, מעלילה לדם, ספר חדש של נדב שרגאי, המרכז הירושלמי, עיני ציבור ומדינה, והוצאת צלע מאיר, נתנו גם קרדיט. תודה, נדב, ברכות, מזל טוב, כל לחי על היבול. תודה רבה, בני.